טוב, אני פשוט אקח את הרשימה לפי הסדר ונפנה לאנשים אחד אחר השני. אהוד הנוח הראשון, אתה עובד, החברה שלך, סולל בונה, מתפעלים פרויקטים גדולים מול המדינה. איך זה בעצם לעמוד מול פקידים שאנחנו יודעים שבשנים האחרונות חוששים מאוד לחתוך, לחתום, להחליט, כי יום אחד יחקרו אותם, מה קורה שיש חריגות בפרויקטים וצריכים אישורים, וזה הרבה כסף. איך עובדים מול המדינה בתנאים הללו? בבקשה. חתיכת שאלה, נחמיה. טוב, כשאתה עובד עם המדינה, את יודע, אז מצד אחד יש, שאנחנו חושבים או אומרים מדינה, אז אנחנו רואים לנגד עינינו את הדגל ואת ההמנון, וכולנו נרגשים לשמוע את ההמנון ולראות את הדגל. כשאתה עובד עם המדינה, העבודה היא מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, ואני חושב שבמצב של היום, חברה שאין לה חוסן פיננסי, חברה קבלנית, שאין לה חוסן פיננסי משמעותי, אפשר להגיד שזה יהיה כמעט בלתי אפשרי לעבוד, לעבוד עם המדינה. וישנן מספר סיבות, לא ניגע בכל הסיבות, אבל כשאתה אומר מדינה גם צריך לחלק את זה. מצד אחד יש משרדי ממשלה, כמו משרד האוצר שמוציא מכרזי BOT, ושם אפשר להגיד שמנהל הדיור הממשלתי במשרד האוצר מאוד משופשף, מאוד מיומן, שזה דבר אחר לגמרי, מאזורים אחרים, שזה רשויות מקומיות מצד אחד, ומהצד השני חברות ממשלתיות. מה שאתה ציינת קודם, קבלנים מוצאים את עצמם הרבה מאוד פעמים, כשאין החלטות בצד של מזמין העבודה, שזה חברה ממשלתית לצורך העניין, ובוא נגיד ש... לא תמצא חברה קבלנית גדולה שהתזרים לא נפגע משמעותית, כן? כתוצאה, ואני מדבר על פרויקטים גדולים מאוד, וזה בגלל, אחת הסיבות היא חוסר יכולת לקבל החלטה בזמן אמת על ידי נציגי מזמין העבודה. ניתן לך לצורך הדוגמה, יכול להיות לך פרויקט מאוד גדול, יבקשו ממך תוספת, או ביצוע של תוספות, או חריגים, או שינוי תכנון כלשהו. זה יכול להיות גם בהיקפים מאוד משמעותיים. תהיה ועדה שהיא ועדת חריגים של מזמין העבודה, כי מזמין העבודה לא יקבל החלטה כזו או אחרת. הוועדה הזו יושבת מספר שעות פעם בשבוע, וזאת אותה ועדה שאחראית על מספר גדול מאוד של פרויקטים בו זמנית על ידי אותו מזמין עבודה. ואז אתה מוצא את עצמך שמצד אחד אתה יכול להגיע לעשרות ואפילו מאות, בפרויקטים מאוד גדולים אני מדבר, אפילו בינוניים, בעשרות מיליוני שקלים, שקבלת ההחלטה לא תהיה בזמן אמת, וזה מצב מאוד מאוד בעייתי. מה שמביא אותי למה שפתחתי איתו ואמרתי, שחברה קבלנית שאין לה חוסן פיננסי מאוד מאוד משמעותי, לא תוכל לבצע פרויקטים. כלומר, אתה צריך לממן לבד את כל הפערי זמנים האלו בתקווה, שיום אחד ישלמו. אתה מממן, אתה בפירוש מממן, ושים לב, אני אומר דברים שאני לא לוקח בחשבון גם את העובדה שהחברות הקבלניות נפגעו עם השינוי שהיה לגבי מוסר התשלומים, או שוטף פלוס, כן? הוציאו מהכלל הזה את החברות הקבלניות, כך שחברה קבלנית זה בלי קשר לכל הנושא של התשלום השוטף שעליו, בוא נניח, ואין מחלוקת, שאתה עומד בפני מצב שאתה יכול לקבל אותו בין 60 ל-150 יום. הבנתי. טוב, תודה, אהוד. נלך קדימה לשרון קדמי, מנכ"ל אלסטום, אני אומר את זה נכון? אלסטום ישראל. כן, הרגשתי משהו לא תקין. יש לנו בהקמה רכבת קלה בתל אביב, כלומר מימי גולדה מאיר ועד היום בהקמה. יש לנו מטרונית בחיפה, יש רכבת קלה בירושלים שמדברים על הרחבה. זה בעצם נקודת תורפה משמעותית
של כל הנושא התשתיות בישראל, עם המון עיכובים, המון בעיות. יש לך מסקנות או המלצות בנושא הזה, שרון? בוודאי. אפשר לבחור ולהסתכל על חצי הכוס הריקה או חצי הכוס המלאה. זאת אומרת, הכי קל יהיה לי עכשיו לבוא, להתחיל להלין ולהעביר ביקורת ולהטיח בממשלה, בחברות המנהלות. זה יהיה הכי קל, אולי אפילו הכי טבעי. אבל אני רוצה להפתיע אותך, אני רוצה להתחיל דווקא במקום אחר, לקחת את זה למקום חיובי, ויסלחו לי, אבל להגיד איפה דווקא כן, הפיקו לקחים וקיבלו החלטות נכונות, שבתקווה ישנו את המציאות הרבה יותר מהר ממה שאנחנו חושבים. ואני אקח את אחת הדוגמאות שציינת, וירושלים. אלסטום הייתה חלק מהקונסורציום שהקים את הרכבת הקלה בירושלים, שאגב הוא אחד הפרויקטים המוצלחים בעולם מסוגו. היקף הנסועה שם מפתיע אפילו את מי שהגה אותו, הם למעלה מ-50%. אבל הוא לווה בחבלי לידה מאוד מאוד קשים של ההקמה, של פינוי התשתיות, של ההתמודדות עם הציבור. ואני רוצה לציין לחיוב את המהלך המאוד מרשים שעשו מקבלי ההחלטות, ומי שמנהל את הפרויקט או ינהל את הפרויקט ממש בתקופה הקרובה, זה שחלוקת הסיכונים בין המדינה לבין היזם השתנתה בצורה מהותית, וחלק גדול המדינה הבינה שאם היא לא תיקח על האחריות שלה, זה לא יתבצע. ולראיה, מי שהיום ייסע בהמשך לקו הרכבת הקיים, הרכבת הקלה בירושלים, הוא יוכל לראות שהצירים פנויים, המרחב נקי, וכל מה שנותר, נותר במרכאות כפולות, כן? לא כזה פשוט, אבל כל מה שנותר ליזם או לקבלן זה לבוא, להניח, הוא יכול לבוא עם חולצה לבנה נקייה, להניח את המסילות, לשים את עמודי החשמל ולשים את התחנות, וזה חוסך חודשים ארוכים של התמודדות שלא נחסכו בעבר, וזה משהו שהוא בהחלט חיובי, ואני חושב שלוחות הזמנים של קו הרכבת, הקו הירוק, הקו השני בירושלים, יהיה הרבה יותר מהיר ממה שהיה הראשון. אני נוטה להאמין שזה המצב גם בתל אביב, שם הפרויקט טיפה יותר מורכב, טיפה יותר מסובך. אני מבין שגם שם זה הכיוון, אני רק יכול לקוות שינצלו את הניסיון הרב, זאת אומרת, בסופו של דבר, ממשלת ישראל זה אותו מקום, זאת אומרת, זה לא שתי אונות שצריכות להחליט מי מדבר את האחת עם השנייה. זאת אומרת, אין שום סיבה שירושלים ותל אביב, או מבצע פרויקטים, או החברות המנהלות, לא ישתפו ביניהן את הניסיון ואת הקשיים שהם חווים האחת והשנייה, ויצליחו לשתף את הפתרונות שהם מוצאים, כי זה למעשה יפתור את הבעיה עבור כולם. אני מדבר כמובן מהפוזיציה של יזם, של קבלן, של מבצע, אבל זה משהו שבהחלט יכול לקצר את לוחות הזמנים ולחסוך המון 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 כסף. תגיד, אתה מאמין שבתל אביב הרכבת תתחיל לנסוע ב-2021? 2021 זה מאוד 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 יומרני. אם אני שומע מה שאומרים ראשי נטע, אז הם מאוד מאמינים שזה יקרה. התאריך מאוד שאפתני, מאוד מאוד שאפתני. איזה תאריך? נו, תגיד מה אתה חושב, 2025? אני לא נביא ואני לא בן של נביא, ואתה יודע למי ניתנה הנבואה, ואני לא רוצה לקרוא לאף אחד שוטה. אנחנו נהיה אופטימיים. טוב, נהיה אופטימיים. אוקיי, תודה שרון, קדמי, תודה. שמואל פלדל, מנכ"ל סימנס ישראל. יש לנו רשת חשמל כבר קיימת הרבה שנים. איך אנחנו מתפעלים אותה נכון יותר, מייעלים אותה, האם על ידי התקנת מונים חכמים, סטורג' של חשמל, מה העולם אומר בדברים האלה ואיפה אנחנו נמצאים? טוב, שמענו קודם מהשר, מהמנכ״ל, ממך, על ההתייעלות שנעשתה ועל הביזור של הייצור של החשמל. זה חלק, אני חושב, שמתהליך שלם שצריך לעשות כדי לנצל בצורה יעילה יותר וטובה יותר את מקורות החשמל שיש לנו,
והשלב הבא זה הרשת עצמה. ופה יש לנו שני צעדים, הרשת והגירה למעשה של החשמל. שני צעדים שהעולם הולך בכיוון הזה, יש כבר ניסיון בעולם בכיוון הזה, ואני אתחיל בביזור של הרשת. יושב פה מנכ״ל מקורות, אז כמו שהמוביל הארצי פעם היה מוביל מים מהכינרת, דרומה, קו אחד לכיוון אחד, ברור, יודעים מה עושים, ההכנסה של המערכות התפלה, של מקורות ההתפלה, בלבלה את הרשת, פתאום הכיוונים השתנו ברשת וצריך לדעת איך לשלוט על זה. אותו הדבר קורה גם בחשמל. אם קודם היה מוביל אחד, קו אחד, שהלך צפון דרום וממנו פיצולים, היום נוספה אנרגיה סולארית, נוספה אנרגיית הרוח, נוספו אנרגיית סולריות על הגג, כל הדבר הזה מבלבל את המערכת ואיך שהיא נמצאת. ולזה הכיוון צריך להיות ביזור של מערכת ההולכה. עובדים בכיוון הזה, יש ניסיון כזה כבר בעולם, והביזור, אנחנו עושים עכשיו את אחד הפיילוטים יחד עם משרד האנרגיה ותחת חברת מייקרוגריד, עושים אותו במעלה החמישה, שלמעשה קל לנו היה יותר לקחת קיבוץ, כי אין שם רגולציה ואין שם בעיות כאלה, כי זה מונה אחד, וללמוד איך המערכת הזאת, המערכת המבוזרת, עובדת. מה המונים החכמים עושים, מה המוניטורינג של כל אחד מהבתים עושה, ואחר כך איך מכניסים מערכות במעלה החמישה, יש גם סולארי וגם רוח, איך שולטים על כל העסק על ידי הפחתת הפחת או ההפסדים, ואיך את כל התזמורת הזאת לוקחים ומביאים לטובת הצרכן עצמו. זה ערוץ אחד. הערוץ השני זה הגירה. זה יהיה game changer. ברגע שהגירה תיכנס לשטח ואפשר יהיה לאגור את האנרגיה, פה ישתנו כללי המשחק כנראה. וצריך להכין את הרשת לדברים האלה. וכשאני אומר הגירה, כבר היום יש בתחום הסוללות, אני לא בטוח שזה יהיה הפתרון, אבל תחום הסוללות ירד לרבע במחיר ממה שהוא היה לפני 5 שנים. היום אפשר להוסיף סוללות כדי למעשה לייצב את המערכת, וכשאתה מייצב את המערכת אתה צריך פחות מקורות אנרגיה, וכל זה חוזר אלינו בתעריפים זולים יותר ויעילות גבוהה יותר. ראית במקרה את הידיעה בגלובס מאתמול, על יוזמה לחידוש בתחום הזה של הסטורג'. אני אקריא לך שורה, אגירה שאובה או אגירת מלח מותח או אגירה על בסיס בטון. מה זה הדברים האלו? אגירה שאובה זה דבר פשוט, נמצא פה אחד השותפים בדבר הזה. שאובה זה ברור. מעלים מים בתעריף ישן, זול, ומורידים אותו כשהתעריף גבוה. זה מובן. מלח ובטון. מלח יש כבר בעולם ובונים גם בארץ. מחממים מלח בין 200 ל-400 מעלות. המלח הוא חם בדוד אחד, ואז הוא מוזרם דרך מחליף חום, ויוצר עדים, והעדים האלה יוצרים קיטור לתוך טורבינה, וכשזה מגיע ל-200 מעלות, מחממים את זה שוב. המלח הזה הוא מדיה הרבה יותר יעילה שצוברת אנרגיה, ואפשר לעשות את זה. זה נמצא כבר בעולם, בספרד זה עובד בצורה מצוינת, בכמה שדות שסימנס הייתה מעורבת בהן. ובטון? ובטון זה מדיה אחרת שעדיין במחקר. אין עדיין דברים. פשוט לחמם בטון, הוא אוגר בתוכו את החום, ואחר כך לשחרר אותו. לשחרר אותו שוב על ידי זה שמחממים מים בתהליך הזה. הדברים האלה, ברגע שיש צורך, הראש העולמי והאינוביישן העולמי ימצא פתרונות. אגב, עובדים גם בארץ על הדברים האלה. ימצאו פתרונות והרשת צריכה להיות מוכנה לזה. אוקיי, תודה רבה שמואל. אני רוצה לעבור ליוחאי שוחט, מנכ"ל בפועל של מקורות. דיברנו קצת על היסטוריה, אז את המוביל הארצי התחילו לתכנן או לבנות בעצם בשנות ה-50, גם בעזרת כספים שילומים מגרמניה. ב-64 הוא התחיל לפעול. מאז השקענו, אני יודע, עשרות מיליארדים במשק המים.
כולל בכל נושא ההתפלה של השנים האחרונות, אז אולי הגענו למנוחה, ואין מחסור במים, אז אולי הגענו למנוחה ולנחלה, כולל לא במים שפירים שחששנו, למרות מצב הכנרת, אז אולי הגענו לנחלה, למנוחה, ולא צריך יותר להשקיע אגורה נוספת, אלא לקצור את הפירות של העבר, ולחיות שם בשקט בחברת מקורות. מה דעתך? אז זהו שלא. קודם כל, רק בשנים האחרונות, כמו שאמרת גם קודם, המשק, משק המים עבר מהפכה מאוד מאוד גדולה של מעבר למים מותפלים, אבל זה לא רק להקים מתקני התפלה, צריך בעצם לקלוט את מתקני התפלה האלה לתוך השלד של המערכת הארצית. אנחנו עד היום על חמשת מתקני ההתפלה הקיימים כבר השקענו, אנחנו בצד שלנו של הקליטה וההכנסה שלהם לתוך מערכת ארצית, משהו כמו 2.5 מיליארד שקל, זה רק חצי דרך. יש פרויקט מאוד גדול שאנשים בטח שמעו עליו, של המערכת החמישית לירושלים, שהוא חלק מאותה הערכות של קליטת המים המותפלים והבאתם לירושלים, פרויקט מאוד גדול עם מנהרה, אולי הכי ארוכה בארץ, שכרגע בחפירה של 13 קילומטר, שדרכה יעבור הצינור הזה. אז זה למשל מבטיח לנו כמה מיליארדים טובים, רק לסיים את הדבר הזה. כך למשל את פרויקט ענק שאנחנו עושים בערבה, שהיא חבל ארץ מנותק, שכרגע עובדים לחבר אותו למערכת הארצית, בסדר גודל של מעל מיליארד, מיליארד וחצי שקל. כך למשל את מה שקורה היום ביהודה ושומרון, אני לא יודע אם אנשים יודעים, אבל יש מקומות כבר מהקיץ שעבר, יישובים, שמקבלים מים במחליות בימי השיא של הקיץ, כי לא טיפלו בזה במשך שנים, ועכשיו יש תוכנית ל-2030-2040, להכפיל ולשלש את כמויות המים לאזור הזה, גם לרשות הפלסטינית, וגם להתיישבות היהודית. אז לא חסרה עבודה. אני יכול להוסיף גם את הנושא של שיקום הקידוחים. בעצם הקידוחים, רוב הקידוחים מאוד ישנים, בני עשרות שנים, ואם לא יטפלו בהם עכשיו, אם לא תהיה בעצם החלפה, שיקום של משהו כמו 300 קידוחים, אנחנו בבעיית מים בעוד 10 ו-20 שנה, וזה פרויקטים גם כן של מאות מיליונים, אם לא מעל מיליארד שקל. אז לא חסרה עבודה, למרות שאנחנו חוגגים השנה 80 שנה למקורות, ועשינו את המוביל הארצי לפני יותר מ-50 שנה. אוקיי, תודה יוחאי. אני ניגש לדובר, לא, כמעט לפני האחרון בסיבוב הזה, יגאל לנדאו, מנכ"ל רציו. שמענו עוד פעם מהשר יובל שטייניץ שהמדינה דחתה בפעם השנייה והפעם לכמה חודשים את המכרז לחיפושי גז בים התיכון. אז באמת מה הסיבה? האם ירידת המחירים בעולם? האם הרגולציה? דברים נוספים? ואיך כן בכל זאת מביאים חברות ענק כאלו לארץ שיחפרו וימציאו עוד גז? אני אנסה לשקף. לא בטוח שזה האינטרס שלך, אבל בכל לא, זאת. לא, עד רבה, האינטרס שלנו חד משמעי, שיהיה הרבה גז, יהיו הרבה חברות, יהיה משק משוקלל, התמורה הכלכלית תהיה לכולם. אין ספק שיש קונצנזוס בקרב כל המומחים, כולל בין אנשי הממשלה, משרד האנרגיה, מכון הגיאופיזי בעולם, שיש עדיין כמויות אדירות של גז במים הכלכליים הישראלים, אומרים פי שלוש ממה שנמצא עד היום, ייתכן אפילו שיותר, אין על כך ויכוח. אני אנסה לשקף מההיבט שלנו את אותם מכשולים שקיימים לדעתנו במכרז בפתיחת הים הישראלי לחיפושים נוספים. ההיבט אולי הוא שולי בעיני חלק הכלכלי. חברות לחיפושי נפט וגז עובדים מתוך מוטיבציה כלכלית, יש דבר כזה. ואני אומר את זה בציניות מפני שחלק מהתנאים של המכרז, ואני מפנה את זה כמובן למנכ״ל המשרד,
גורמים בעיה כלכלית לא קלה. למשל, עם כל זאת שיש הרבה גז שטרם נמצא ואנחנו בטוחים שהוא נמצא שם, העלות של קידוחים היא אדירה, מדובר על מאות מיליוני דולרים. אבל זה החלק הקל, ושאם חס וחלילה בקידוח הוא הצליח ונמצא גז, על מנת לחבר אותו לחוף זה עוד מיליארד דולר, מיליארד וחצי, שניים, אנחנו רואים במקרה של קריש ותנין. והדרישה הדרקונית כיום, אחרי שיש את תמר שמחובר ולוויתן עד סוף 2019 יהיה מחובר לחוף, וקריש ותנין גם כן, הדרישה הנוספת לחייב כל מאגר שימצא בעתיד, גדול כקטן, להתחבר באופן עצמאי לרשת הישראלית, בעת הזו היא דרישה שלא עומדת בקנה מידה כלכלי, בגלל שהשוק הישראלי הוא קטן ומוגבל. בעתיד השוק יגדל, ואני מסכים עם התחזיות גם של מומחים כמו BDO, גם של משרד האנרגיה, שבעתיד צריכת הגז בישראל תגדל באופן משמעותי, אבל אנחנו מדברים כבר על 2025, 2028, 2030, עד אז אין ישימות כלכלית לחבר מאגר בינוני או קטן לחוף הישראלי, בגלל שזה השקעה של מיליארד, שני מיליארד דולר. ואת זה צריכים לקחת בחשבון, את זה במיוחד לוקחות חברות האנרגיה הבינלאומיות בחשבון. יש היבט נוסף, וזה היבט הישראלי. אני יכול להעיד בתור חברת רציו, שאנחנו פיתחנו בשנים האחרונות פעילות בינלאומית, ואנחנו נחשבים מפעיל ימי מכובד במלטה, חלק מהאיחוד האירופי, בגויאנה באשר במרכז אמריקה, באירלנד, בפיליפינים, אבל לא בישראל, כנראה בגלל שאנחנו מדברים עברית. אני מבין את החששות של משרד האנרגיה, הנושא של קידוחים בים הוא מאוד מורכב ועם הרבה אחריות ודורש מומחיות רבה, והדרישה היום זה ניסיון של 10 שנים לקידוחים במים עמוקים והון עצמי של 800 מיליון דולר וכן הלאה וכן הלאה. אני מציע למשרד האנרגיה לשקול לפצל את הנושא של ההפעלה. מה זאת אומרת? בוא נעשה מפעיל אקספלורציה, כאשר העבודה היא איננה פולשנית, ושלב ב' מפעיל קידוחים, ובאמת אז אולי צריכים לקחת בחשבון את אותם חברות בינלאומיות עם ניסיון מוכח וציוד והון וכל הנדרש. על ידי עשייה זאת, זה יאפשר גם לחברות ישראליות, שסך הכל אני בטוח שכולם רוצים לסייע בפיתוחן וליצור את אותה תשתית חברות נפט וגז ישראליות כחול לבן, ולהכין את אותו תיק קידוח. הרי לא קודחים על עיוור, על מנת להכין, למצוא מאגר גז, ושגם יימצא בו, ושיהיה מוצלח, יש המון עבודת הכנה של ססמיקה, של תלת ממדי, של פענוח, הכנת תיק קידוח. לא תמיד הססמיקה מצדיקה את הקידוח בהמשך, שגם הוא בסופו של דבר אנחנו יודעים, יש בו סיכונים לא, כספיים לא מעטים. אז התחום השני, הראשון הכלכלי, השני, הרגולטורי יותר, הייתי מציע למשרד האנרגיה לשקול שוב, על מנת לאפשר לחברות ישראליות ליטול חלק בחיפושים. זה יביא את אותן חברות בינלאומיות, כאשר נפנה, אנחנו, חברות ישראליות אחרות, נפנה לחברות הבינלאומיות בצד, בפן המקצועי, נציג את אותה פרוספקט בצורה מקצועית, זה יעלה באופן משמעותי את הסיכויים לאותן חברות לבוא לישראל. יהיה להן בשביל מה. טוב, תודה יגאל. אז הכדור עובר אליך באופן טבעי, שאול. שני אתגרים, אחד, גם שחברות ישראליות יקחו חלק, ואתגר שני, למה באמת לחבר כל אחד לחוף, אם זה עוד מיליארד דולר? אפשר להשתמש בצינור שליד. האם נכון? אני אתחיל מהסוף. הרעיון, דרך אגב, שלא קשור למכרז הזה ספציפית, אלא קשור להחלטת הממשלה שדיברה על ייצוא ועשתה את האיזון בין כמה לשמור למשק המקומי וכמה בייצוא, מה שנקרא בפי הפרשנים ועדת צמח, בעצם אמרה שכל מאגר יחובר, דרך אגב, לא בצינור בלעדי. ואחד הדברים שעשינו לקראת המכרז הזה,
זה להודיע שמדינת ישראל בעצם תשים צינור עד האזור שאושר בתמה לחבר, לבנות אסדות, ומשם ועד החוף, כולל כל העיסוק של הכניסה לחוף, והרבה מאוד דברים שלוקחים גם כסף, אבל גם הרבה מאוד תשומת לב ניהולית, המדינה לוקחת עליה. אבל הרעיון היה, אני חוזר רגע לבסיס, קודם כל, שמאגר בסדר גודל, למשל, של 50 ו-60 ו-70 BCM, שמוצאים אותו, ואני מזכיר ש-50 BCM, BCM אחד, בגדול תכפילו ב-200 מיליון דולר. בסדר, סדרי הגודל של מאגרים צריך להבין אותן, אני מבין, יכול להיות את מה שאיגל אמר, אבל בואו נשים את זה בסולם הנכון. זה לא הפרויקטים שדיברנו בהם עכשיו, זה פרויקטים בסדרי גודל אחרים. הרעיון היה להביא תחרות למשק המקומי. ותחרות למשק המקומי לא באה מזה שרק מוצאים גז. היא באה גם מזה שמתחברים למשק המקומי, וברגע שהתחברו, אז העלות השולית להזרים את הגז ישראל היא מאוד נמוכה. והרעיון באמת היה לאתגר את נובל ודלק, בהקשר הזה גם רציו, ואם רוצים את כל החברות, אז תמר מורכבת משלוש חברות, ולוויתן קצת אחרות, אבל כולן חברות שהן מזרימות, תמר כבר מזרימות, ולוויתן בהרכב בעלות דומה כרגע יזרימו. הרעיון היה לאתגר את החבורה הזאת, ולאתגר אותה בזה שאנשים יוכלו למכור גז בישראל. אין תחרות, אין תחרות, בשוק שהוא לא שוק רווי. אם כמות הנעליים שמייצרים במפעלים תהיה זהה בדיוק לכמות הנעליים שצריך, לא תהיה תחרות. תחרות מבנויה על זה שמראש, היכולת ייצור של נעליים גדולה בהרבה מכמות הנעליים שצריכים, ואז נייק ואדידס יכולים לריב אחת עם השנייה על הרגליים של כולנו. ואותו דבר בגז. אם אני ייצר בדיוק, אני אחבר בדיוק למשק הישראלי את כמה מולקולות שהמשק הזה צריך, אז אף אחד לא ילחם עם השני על המחיר. כי כל אחד ידע שיש לו לקוחות. אז זה דבר אחד. וצריך להבין אותו. ובפרויקטים האלה זה נכון שזה עולה, אבל צינור יצוא עולה הרבה יותר. בסדר? FLNG שפעם דיברו עליו, וזה אונייה מעל המאגר שתהפוך אותו ל-NG ותשלח אותו, עולה הרבה יותר. ולטפל בגז דרך אגב צריך. אז $1.5 מיליארד שעולה זה נכון, הוא לא בדיוק עולה לחיבור לחוף, הוא עולה, חלקו הגדול עולה ממעילה. עכשיו, לשאלה השנייה. אנחנו פעם ראשונה פותחים את המים הישראלים להליך תחרותי. זה לא קרה עד היום. עד היום, כולם מכירים את התחקירים השונים והמשונים, לא, הזכויות לא ניתנו בהליך תחרותי. וחלק מהעניין והמעבר הזה, הוא להבין שיש כללים וצריך לעמוד בהם. היה לנו התלבטות מאוד גדולה לגבי הכללים. אני אגיד דבר אחד מאוד פשוט, כי אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הזה. אני חושב שצריך לדעת שקידוח במים הישראלים הוא קידוח מהמורכבים בעולם. כי קודחים במינוס בערך בין נגיד 200 במקרה הטוב למינוס 1,700 במקרה הרע. מטר של מים, ואחר כך עוד כמה קילומטרים בסלע. אלה קידוחים שהם חזית הטכנולוגיה העולמית, הם מצריכים הרבה מאוד ידע והרבה מאוד ניסיון. הם הקאטינג אג' אם תרצו של הטכנולוגיה הזאת. וזה לא שאני לא חושב שיש אנשים מאוד מוכשרים בישראל, רק אני חושב שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להביא לפה אנשים שיקדחו, שהם לא, אין להם את הניסיון המספק, כי בסוף אנחנו לא רוצים להיות בעולם שבו מי שקודח פה לא באמת עושה את העבודה כמו שצריך, דרך אגב, ולכן אולי לא מוצא גז ונפט, ויותר חמור מזה עושה טעויות שיעלו לכולנו בסביבה שלנו ובים של כולנו בסוף מתפרנסים ממנו במובן המהותי והסביבתי שלו. אלה ככה בקצרה שני הדברים. אוקיי, טוב, תודה שאול מרידור על התשובה. עכשיו יש לנו מעט זמן, אתם רואים, נעשה סיבוב מהיר, סיבוב שני אבל מהיר, בין כולם אהוד דנוך. מדוע באותו כיוון, מדוע המדינה בעצם מחזרת אחרי חברות זרות, גם בנושא הבנייה והתשתיות, כולל חברות סיניות, האם גם בתחום הזה אין לנו את הידע הדרוש? אני חושב שיש בישראל ידע רב ואת הידע הדרוש, ובמקומות שכאלה ואחרים שאין את הידע, אז תמיד אפשר או במסגרת של שותפות או במסגרת של קבלנות משנה, גם לקחת בין אם זה ספק זר או קבלן זר לביצוע עבודה משותפת, תהיה עבודה אשר תהיה. במקרה הזה פה בארץ, אני חושב שעם כל הרצון של
של שר האוצר או הממשלה להגדיל את היצע הדיור בישראל, אז מנסים או ניסו לעודד חברות סיניות גדולות ומשמעותיות, זה 5 חברות סיניות וחברה מפורטוגל, שיבואו ויבנו בישראל. אני חושב שכדי לפתור את הבעיה הזאת אפשר פשוט היה להביא עובדים זרים לישראל, דבר שבאמת לאחר מכן הבנתי שנחתם גם הסכם להביא עובדים זרים. אני, אתה יודע, לפני שבוע קיבלנו, בחברה קיבלנו טלפון מאחת מהחברות הסיניות, אז באו והודיעו לנו שהם קיבלו אישור ל-G5. לא הבנו מה זה G5. מה G5? מסתבר שהם קיבלו אישור ל-G5, כן? אני באמת מאחל להם בהצלחה, אבל עדיין בוודאי שיש לנו את היכולות בישראל, יש את החברות ויש את היכולות. סיווג קבלני. אוקיי. טוב, תודה אהוד. נלך קדימה לשרון. שרון קדמי, אמור לי בבקשה. בתל אביב החליטו על רכבת די מוזרה סך הכל. היא גם מילית, גם תחתית, גם שקועה. כלומר, הכל יש בה עם כל המגבלות שלה. בזמנו כבר חשבתי שזו טעות גדולה. אבל אולי עכשיו, אפילו עכשיו, שכבר היא בתכנון, כדאי לעצור ולהפוך את כולה לתחתית כמו בערים גדולות אחרות בעולם. טוב, אם היינו קוסמים והיינו יכולים לחזור אחורה ולקבל את ההחלטה אז, אני חושב שההחלטה הנכונה באמת הייתה לעשות רכבת תחתית מקצה לקצה. אין ויכוח שרכבת תחתית, למרות שהיא עולה יותר, האפסייד הכלכלי שלה הוא לאין שיעור גדול מרכבת על פני הקרקע, בייחוד עם כל האינטראקציה עם מפלס הרחוב, עם תנועה, עם הולכי רגל, עם רכבים וכו'. אבל לצערנו ההחלטה הזו התקבלה מזמן, ואני לא חושב שהמצב הפיך, בוודאי לא לגבי הקו האדום, שכבר נחפר. זאת אומרת, כרגע ברגעים אלה יש לא מעט קבלנים, ביניהם סינים, ובאמת גם סולל בונה, שחופרים מתחת לרחובות תל אביב, ואת זה אי אפשר יהיה לעצור. לגבי הקווים העתידיים, אני בהחלט חושב שנכון לשקול את זה. אני יודע שיש תוכניות על מערכת המטרו העתידית של עוד הרבה שנים קדימה, אבל לגבי המכרזים שעדיין לא פורסמו, עדיין יש אפשרות לקבל החלטה אחרת. נכון, זה יעכב אותם, כי התכנון שם מאוד מתקדם. זה יעכב אותם כי יצטרכו לעשות הרבה דברים שעדיין לא נעשו, אבל זה משהו שבהחלט צריך לשקול. והמחיר, שנכון, הוא הרבה יותר יקר, בעתיד יחזיר את עצמו עשרות מונים. אוקיי, תודה שרון. נלך לשמואל פלדל. פעם היו מטפלים בטורבינות, חשמל או בקטרי רכבת, טיפולים תקופתיים, כמו במכוני, טיפול 10,000. האם זה מה שקורה עכשיו גם בתחומי התשתיות, או שיש כבר גישה חדשה? אם הזכרנו את המכונית, אז כל אחד מאיתנו נכנס היום למכונית, ולמעשה יש שם מנוע מכני, אבל המערכת חשמלית ודיגיטלית. עולם התשתיות, שזה עולם של הקטרים, הרכבות, תחנות הכוח למיניהם, כל העולם הזה הוא עולם מאוד מאוד שמרני, כולל מטוסים. עולם מאוד שמרני כי הוא כרוך בהרבה מאוד כסף, והוא כרוך בהרבה מאוד בטיחות וחיי אדם. והוא מפגר קצת מאחור בהטמעה של דברים, של תהליכים שאנחנו בחיי היום-יום כבר מתעסקים בהם. ואם העולם היה בתחילת הדרך מכני לגמרי, עולם התשתיות מכני לגמרי, ואחר כך נוסף לו רובד נוסף של חשמול ושל אוטומציה, היום אנחנו עומדים לפני מהפכה אמיתית בתחום הזה, וזה העולם הדיגיטלי. כאשר בעולם הדיגיטלי, כבר היום בכל טורבינה או בכל קטר יש הרבה מאוד סנסורים ששולבו, אבל אנחנו לא יודעים או לא ידענו לעשות איתם יותר מדי דברים. אפשר למדוד דברים, אפשר לדעת מה המצב, אבל לא עשינו עם זה יותר מדי, כי יכולת המחשוב לא הייתה זמינה למי שהיה צריך לעשות את זה. היום, עם יכולת המחשוב הגדולה מאוד, עם הענן, עם יכולת השידור,
ועם התקדמות הסייבר ששומר על כל הדברים האלה, למעשה אפשר לאבד נתונים ואפשר להבין מה המצב של כל תחנה או כל טורבינה בזמן אמיתי. מה אנחנו מרוויחים מזה? אם פעם, ומי שנסע בין צרפת לאנגליה או בחופים הצפוניים של אירופה, ראה טורבינות ענקיות שם. פעם תחזקו אותם, היו מגיעים, עושים טיפול 10,000 בזמן, כל דבר מגיעים עם ספינה, עם הליקופטרים כדי לתחזק את זה. היום, וזה ישים גם בתחנות הכוח, למעשה אנחנו מנטרים מה קורה, הולכים לכיוון של ניטור מה קורה בזמן אמיתי, במקום לעשות את הטיפול תקופתי, עושים את הטיפול על פי הצורך, וטיפול תקופתי הוא סטטיסטיקה הכי נמוכה. כלומר, לא לוקחים סיכון שהעסק הזה יישבר כעבור, אם אמרת טיפול 10,000, כעבור 15. הסטטיסטיקה הכי נמוכה היא 10,000, ומה שבין 10,000 ל-15 זה בזבוז של כספים. היום אתה תהיה, או שבעתיד אתה תהיה מסוגל לתחזק כל טורבינה או כל קטר לפי הצורך האמיתי שלו, וזה יחזור למפעילים ובסוף גם לאזרחים בהרבה מאוד דיווידנדים של השקעות שלא נצטרך לבצע. אוקיי, תודה רבה שמואל. אני עובר ליוחאי שוחט. הזכרת במילה, אבל מה קורה בעצם בשטחים בנושא של מים? אני קורא על מצוקה אדירה דווקא ברשות הפלסטינאית, באספקת מים לתושבים הפלסטינאים, שאנחנו אחראים גם על זה. בבקשה. אני ברשותך אתחמק מהמוקש הפוליטי, כי זה לא עניינה של מקורות. אני רק אגיד אבל שאמרתי גם קודם, במשך שנים לא טיפלו בזה כמו שצריך ברמת התכנון. וזו דוגמה שאני יכול לתת אותה גם במקומות אחרים, שכבר עושים תשתית, תשתית של הולכה במיוחד, אין בזה היגיון, אני חושב שזה חלם להתעקש על קוטר קווים קטן, כי תראה מה קורה היום בירושלים, כבר עושים מערכת חמישית, שרק לאחרונה, או לא עבר הרבה זמן מאז שגמרו מערכת רביעית, 20 שנה. וכבר צריך מערכת במיליארדים נוספת. אותו דבר קרוי ביהודה ושומרון, היום מספקים שם, בלי הבקעה, סדר גודל של 90 מיליון קוב, שני שליש מזה הולך לרשות הפלסטינית שמחלקת את זה לתושביה, ושליש בערך ליישובים הישראליים. התוכנית שסוף סוף, בעקבות, כמו אצלנו בארץ תמיד, בעקבות משבר שצף בשנה שעברה בקיץ, כשפתאום אין מים, ומביאים מחליות, מה שקורה אגב גם בקיץ הזה במספר יישובים קטן, ניגשים לתכנון כמו שצריך כדי לפתור את הבעיה ובעצם להגיע לכמויות שאם היום אנחנו מדברים על 90 ובעוד כמה שנים אולי 100 מיליון קוב, בעוד 10 שנים כבר 200 מיליון קוב ובעוד 20 שנה כבר 300 מיליון קוב, משותף לרשות הפלסטינית וליישובים הישראלים. אוקיי, תודה יוחאי. שאלה ליגאל לנדאו. עד כה נחתם רק חוזה אחד להספקת גז עם ירדן מלוויתן. מדברים על טורקיה, שזה 500 קילומטר, מדברים על אירופה. האם זה אפשרי 500 קילומטר בים, 2,000 קילומטר בים, זה כלכלי? רק 2,000 קילומטר זה 7 מיליארד דולר. 2,000 קילומטר זה 7 מיליארד דולר, וזה באמת אתגר הנדסי יוצא מן הכלל, אבל אם היית רואה איך האיחוד האירופי מתייחס לזה ברצינות ומתקצב את ה-feasibility study, אז כנראה שזה דבר שיכול להתרחש. לגבי טורקיה, על אחת כמה וכמה. 500 קילומטר, צינור גז תת-ימי, זה לא דבר שלא נעשה בעבר, ואני מאוד מקווה שנוכל לבוא עם בשורות טובות ולהפתיע בקרוב, ולהצביע על התקדמות בהסכמים כאלה או גם עם מצרים. אנחנו עובדים על זה במלוא המרץ ובמלוא הכיתור קדימה. אם אפשר רק הערה אחת להגיב לדבריו של שאול, אבל במשפט מאוד, אחד. כן. אף אחד מאיתנו לא מעלה על הדעת כאזרחי המדינה לאפשר לחברות שלא ראויות, ללא יכולות מוכחות של ניסיון, לקידוחים עמוקים בים, חס ושלום אלוהים ישמור, אבל את המקטע
אני מציע לשקול מסלול מחדש, שאול, ולאפשר לחברות ישראליות להכין את הפרוספקט כדי להקטין את מקדמי אי-הוודאות. תנו לחברות הישראליות ללכת ולהביא את אותם מפעילים בינלאומיים לשלב הקידוח, זה יכול לשפר את התהליך ולייעל אותו בצורה מאוד משמעותית. כולנו רוצים שזה יצליח. אוקיי. תודה. טוב, תודה יגאל. שאלה אחרונה לשאול מרידור. נעזוב את הוויכוח. נלך לגז, לגז טבעי. האם יום אחד גם הגז הטבעי יגיע אלינו הביתה, כמו שאנחנו רואים באירופה, ונדליק את הקיריים עם גז טבעי ולא עם גפם? אני מהצד, אני אעשה את זה מאוד מהר. התשובה היא כן. ואחד האתגרים הגדולים הוא להכניס את זה לתוך התכנון. כמו שלא יעלה על הדעת שמגיעים שכונה חדשה בישראל, אין בה לא חשמל ולא מים ולא ביוב ולא הוט ולא בזק, ככה לא יעלה על הדעת שבשכונה חדשה לא יהיה גם קו גז. קו הגז הזה יחליף את הגפם, אותו גז בישול היום שהוא מסוכן, הרבה יותר מגז טבעי כי הוא יורד למטה ונשאר בבית כשהוא דולף. הוא גם יותר... הרבה יותר בטיחותי, וגם העלות שלו היא בערך שישית מהעלות של הגפ"ם שאנחנו קונים היום. לכן התשובה היא כן. אני מניח שבעוד כמה שנים אנחנו נתחיל לראות שכונות כבר נכנסות לזה, ובעוד עשור נוכל לדבר על כל הבתים החדשים שם. זו חלק מהמהפכה של הגז. טוב. חברים, תודה רבה. תודה רבה למשתתפי הפאנל על הדיון המעניין. תודה רבה להקשבה של הקהל. תודה.